אני מנסה להציג בדקות הקרובות את המסך החדש שהשקנו לאחרונה ועלה לפלטפורמה, מסך פילוח והרכב תיק. הנגישות אליו היא פשוטה, היא דרך תיקי ההשקעות של הלקוח, מפורטים במצבת הנכסים שלו, חלק הפיננסי, אפשר להיכנס לכל אחד מהתיקים, וחשוב, אפשר להיכנס לכל הניירות ערך של כל התיקים, בעצם לייצר תיק עם אגרגציה של כל הניירות ערך ולקבל את הניתוח בעצם על התיק, על כלל הניירות של הלקוח. אז בואו נראה איך זה נראה. אם אני נכנס לצורך העניין לתיק השקעות ספציפי, אני לוחץ פה על הכפתור ונכנס למסך חדש לחלוטין, שמציג לנו את השווי, מציג לנו את הנתונים של התיק, מניהול, מדיניות ויצרן וכן הלאה, מציג את תשואות התיק, כולל כפתור נגישות לתשואות, לראות את ההיסטוריה של התשואות של התיק עצמו. אנחנו רואים פה את מספר הניירות שיש לנו בתיק, כמה נמצא בתהליך זיהוי, כמה לא זוהו מסיבות כאלה ואחרות, לדוגמה אייזן לא ולידי, סך מניות, סך אג"ח חשיפה, מין דשבורד כזה שמציג מלמעלה, ופה יש לנו את הסנן העיקרי שאתם יכולים לסנן איזה קטגוריות אתם רוצים. הברירת מחדל היא הלוקציה הכללית כמובן, אבל אם תרצו להציג ספציפית, תוכלו פשוט בלחיצת כפתור לשנות את האלוקציות. פה לדוגמה אנחנו לוקחים אלוקציה מורחבת עם פירוט של קרנות השקעה, סיווגי השקעה, ישראל חול, מטבע וכן הלאה, הכל בלחיצת כפתור והפאי משתנה. למטה יש לנו את הרכב התיק עם פרטי הניירות. דבר נוסף שהוספנו למסך הזה בחדש, זה בעצם אתם יכולים לבנות לכם את העמודה שאתם רוצים, לשנות בעצם את העמודות, וככה למעשה להתאים באופן אישי איזה טבלה אתם רוצים. אז זה לגבי העניין הזה. שני דברים מאוד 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 חשובים שהוספנו לכם, אנחנו נשמח מאוד לקבל גם את התגובות שלכם על העניין הזה. יש לנו קודם כל ניתוח AI להרכב התיק, העלינו גרסת בטא של איזשהו מנוע פנימי שרץ על כל הניירות שיש בתיק, פה בהרכב התיק שמפורטות, ומציף דברים שנמצאים מתחת לפני השטח, או עדכונים חדשים וכן הלאה. מאוד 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 שימושי במצבים שבהם מגיע איזשהו לקוח עם תיק, אנחנו טוענים את התיק, לא מכירים את כל הניירות, לא יודעים בדיוק מה יש, לא מבינים שנייה לרגע מה העומק של הניתוח. פה בלחיצת כפתור נקבל פה הרבה מאוד טיפים, הרבה מאוד תובנות, שלא תמיד רואים מהנתונים עצמם, ובהחלט שווה להשתמש בעניין הזה. חשוב רק להגיד שבעצם ברגע שעושים ניתוח, הניתוח נשמר, והניתוח הבא יהיה כאשר תהיה טעינה הבאה, לא ניתן לבצע מספר ניתוחים על אותו הרכב, גם אין צורך בזה, אז זה חשוב לעניין הזה. דבר נוסף שהוספנו לפה זה הנושא של השווי, או עדכון השווי מהרכב התיק, לפי השער נייר הערך העדכני. אז עד היום אנחנו בעצם ברירת המחדל צריך להכיר, היתרה של התיק היא מהמדווחת, מה שהגיע מקובץ דנאל, סנפיר או מאיזשהו קובץ של הרכב תיק, אנחנו לוקחים את השווי ואת היתרה שמופיעים שם, זה נקרא היתרה המדווחת והיא מופיעה פה. אבל אם רוצים שהיתרה הזאת תתעדכן לפי שווי יומי, לפי ממש השער של הניירות למטה, השער היומי של אותם ניירות שמופיעים, לוחצים על הכפתור הזה והשווי יתעדכן וימשיך להתעדכן בכל יום לפי הרכב התיק שניתן, וזה איזשהו משהו שאנחנו שינינו טיפה במסך, והוא מוצף לכם במסך הראשי. אז זה הכל, ותהנו.